צריך? חישה, לך, הנה פרה אדומה. הוא הולך אבל לכלב, הוא חושב שזה פרה, הכלב אוכל את הפרה. הוא עושה לו, ואז היא פה אומרת לו נכון, אז הוא הולך לציפור, לא, הוא הולך לחתול, ואז החתול עושה מיאו, ואז החתול יאכל את הפרה, עושה לו מיאו, ואז, מה, הוא הולך לפרה, כל הכבוד. הוא הלך לפרה, עכשיו, הוא הולך לחתול, אתה אוכל את החתול, מו, החתול אוכל את הציפור, מה השטויות האלו? מה זה? מה זה בכלל? מה אתה אומר לך? מה קורה פה? מה זה ככה? מה? פרה, כלב, ציפור, חתול, דו, מיהו, מו, לאן הם הולכים? יאללה, קשה, עוף גם את. עופי. מה נתקעת? תעופי. איזה שמנה.